ועכשיו אנחנו מכירים ואוהבים אותה מאז שהיא הייתה ילדה, אבל מאז ועד היום היא הספיקה להוציא שורה ארוכה של להיטים, לככב בתיאטרון, להתגייס ללהקה צבאית, לכבוש את המקומות הראשונים אצלנו בעשירייה פעם אחר פעם, לכתוב קופות, למלא היכלים, ועכשיו היא גם הוציאה איפי חדש. לשני, העשירייה שמחה מאוד מאוד לארח את...